והקדוש ברוך הוא הולך להראות את כל השקר שיש פה. זה שקר, זה דברים שאנשים לא יאמינו. איזה תכנון, איזה דברים רעים, יכול בן אנוש, יכול אדם להגיע ולעשות דברים איומים. ובעזרת השם, כל זה אנחנו נראה. כמו שאתם רואים, היום היה ריסוסים, ראיתם את כל הריסוסים שהיה היום? מה זה הריסוסים האלה? איזה כמויות? מה, זה מטורף? מה? ואנשים נושמים את כל זה, ומריחים את כל זה, ואיך רוצים שישרדו? הכל זה ניסי ניסים, תדעו לכם. הכל זה ניסי ניסים. כן, כן, נכון, נכון. הם, אנשים פה רוצים שיהיו כנראה חולים, ולהגיד להם, הנה, בואו, אנחנו מביאים לכם את הפתרון של מה שאנחנו הבאנו את הבעיה בעצם. וככה זה התכנון, וככה הם פועלים בעזרת השם. אנחנו נזכה להכניע אותם, אבל אי אפשר יהיה להכניע אותם, אלא על ידי שמה? שנחפש את האמת בכל כוחנו. מה זה לחפש את האמת? לחפש אותה. האמת נעדרת, צריך לחפש אותה, להתאמץ בשבילה, להתפלל עליה. אני אגיד לכם מה, כל מה שזכיתי בענייני האמת...